האבטר עמכם. מי היה סוזין, שליט האש שפתח במלחמה? הסיפור של סוזין מסופר לנו בפרק 46 משתי נקודות מבט, שלו ושל רוקו. הם משפיעים אחד על השני, ולכן הסיפור של כל אחד חשוב להבנת סיפורו של השני. בהתחלה, רוקו וסוזין היו חברים. בפלשבק הראשון שלהם, החברות מודגשת אפילו בפרטים הקטנים ביותר. רצה הגורל, ומכל האנשים באומת האש מסתבר שהאבטר הוא החבר הכי טוב של יורש העצר. ואז במסגרת תפקידו כאבטר, הוא נדרש לעזוב וללכת ללמוד את הכשפויות. סוזין נשאר באומת האש. בשלב מסוים אביו מת והוא הפך להיות שליט האש בעצמו. אחרי שנהיה שליט האש, הוא הבין שהעולם מדשדש במקום מבחינה תרבותית וטכנולוגית, ורק אומת האש מתקדמת מאוד. לכאורה לפי דבריו הוא רצה לשתף את שאר העולם בטכנולוגיה של אומת האש. הוא הבין שיש לו את הכוח להרחיב את ממלכתו, את שטחי אומת האש, לכבוש שטחים מממלכת האדמה. זו תופעה מוכרת מהעולם שלנו שנקראת קולוניאליזם. זה אומר שישות מדינית חזקה כובשת שטחים מחוץ לגבולות המקוריים שלה, במטרה להשיג עוד שטחים חקלאיים, משאבי טבע, כוח אדם, שווקים חדשים שהובילו לפיתוח הכלכלה וכו'. הבעיה בתופעה הזאת כמובן שהיא שוללת את העצמאות בתושבי השטח הכבוש, ובמקרה שלנו כוללת גם השתלטות על שטחים ששייכים במכלל לממלכת האדמה. האם סוזין ידע שהוא עושה דבר רע? התשובה לדעתי היא כמו במקרה של הרבה נבלים. סוזין האמין שהמטרה מקדשת את האמצעים. באמת אומת האש התקדמה משמעותית מכל השאר ויכלה לתרום להם הרבה. הוא האמין שאם היא תשלוט בכל העולם, זה יעזור לעולם. ייתכן שהוא התחיל בניסיון ליצור קשר עם שאר האומות במטרה ליצור שיתופי פעולה, וכשזה לא הלך חלק, רק אז הוא החליט להיות אגרסיבי. אבל גם עם האידיאולוגיה החיצונית המאולצת הזאת, קשה ללמד עליו זכות. מדבריו בפרק נראה שבסופו של דבר המניע הפנימי שלו זה לכבוש שטחים, משאבים, אנשים או בקיצור כוח. הוא משתמש בתירוץ של תרומה לעולם כדי להשקיט את מצפונו. ותודה לתומר שאול שחידש לי את זה. אז סוזין קלט את ההזדמנות שלו וקיווה שרוקו יצטרף אליו. וכמו שהוא אומר לרוקו, ככה היו שניהם, האבטר ושליט האש, האנשים הכי חזקים בעולם שישלטו עליו. כמו כן, אם רוקו יצטרף אליו, אז זה יוסיף לגיטימציה לפעולות שלו. אז הוא סיפר לרוקו על מטרתו. אבל רוקו התנגד. וסוזין כנראה לא ציפה לזה, והוא לקח את זה קשה. לפני שנמשיך בסיפור של סוזין, נחזור אחורה ונדבר על האישיות שלו. גם כשהוא היה נער וגם בחתונה של רוקו, סוזין שאנחנו מכירים הוא אמנם לא מושלם, אבל הוא לא אדם רע. הוא חבר טוב, הוא שליט טוב של אומת האש, רק מאז החתונה הוא פתאום נהיה רע, הוא פותח במלחמה, כובש שטחים ורק הולך ומחמיר, הוא נוטש את רוקו למוות ו-12 שנים אחר כך פותח במסע השמדה של נוודי האוויר. מה קרה לו? מתי ולמה הוא נהיה אגואיסט, אינטרסנט, רודן ואפילו רוצח כזה? אני חושב שאחד הדברים שגרמו לסוזין להיות כזה רודף כוח, הייתה מערכת היחסים שלו עם רוקו. בכל השנים הראשונות, למרות היותם חברים, היה ברור לשניהם שסוזין הוא במעמד גבוה יותר. הייחוס של רוקו בטוח היה גבוה אם הוא נהיה חבר של יורש העצר, אבל עדיין לשניהם היה ברור שסוזין במעמד גבוה יותר ממנו. ואז, ביום ההולדת של רוקו וסוזין, התגלה דבר זהותו של רוקו כאבטר. שניהם נולדו באותו יום. זה אומר שאם דברים היו הולכים ממש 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 טיפה אחרת, אם אמא של סוזין הייתה מזדרזת טיפה יותר או משהו, סוזין בעצמו יכל להיות האבטר, האדם החזק והמשפיע בעולם, בנוסף להיותו ראש העצר. כך שהפרש המעמדות הישן שבו הייתה עליונות כלשהי של סוזין מבחינת מעמד חברתי ופוטנציאל השפעה, הפך להפרש הפוך. סוזין נשאר במקומו, אבל רוקו קפץ ועקף אותו. לאבטר יש מעמד חברתי יותר גבוה, וכמובן פוטנציאל השפעה ברמה גלובלית מעצם זהותו. וההיפוך הזה, לדעתי, יצר את הקנאה. הקנאה של סוזין ברוקו היא בכך שהוא נבחר להיות הגדול, במרכאות, מביניהם. זה שיהיה יותר בעל השפעה, לעומת סוזין, שגם יכל פוטנציאלית להיות האבטר, אבל הוא רק שליט האש. וזה הוסיף לשינוי של סוזין עבר, גרמנו לפתח מעין שיקעון גדלות ורצון לעשות מעשים שיאדירו אותו ואת אומת האש, וכמובן גם ישפיעו על העולם יותר מרוקו. ותודה לטל שורש, אח של גיל מפודקאסט מצב אבטר שחידש לי את זה.
למעשה, בהתחלה, החברות שלהם מתוארת כחברות מאוד חזקה, ויכול להיות שהם היו מחזקים את החברות למרות השינוי במעמדות, אבל המציאות הובילה לכך שהם התנתקו כמעט מיד ל-12 שנים. 12 שנים שבהם רוקו הפך להיות אבטר ממומש, וסוזין הפך להיות שליט אש ממומש. ולכן לא היה להם באמת זמן לבסס את החברות שלהם על מצב המעמדות החדש שנוצר, כך שהשינוי הפתאומי, ובנוסף הפרידה הארוכה, גרמו להם להתרחק וגרמו לחברות שלהם להיגמר מלכתחילה. כמובן, הרבה עבר על סוזין במהלך 12 השנים האלו, ונראה שהשאיפה שלו לכוח לא לגמרי קשורה לרוקו. אולי היו עוד דברים שיצבו אותו להיות כזה, אבל זה לדעתי אחד הדברים העיקריים. למרות כל מה שתיארתי עד עכשיו על התהליך הפנימי של סוזין לאחר הפרידה, אחרי 12 שנים הם נפגשו מחדש וניכר שהחברות המשיכה. שניהם פתחו את הדלת להמשך החברות. סוזין אפילו היה השושבין של רוקו בחתונה. אבל הכל התהפך ברגע שרוקו סירב להצעתו של סוזין. הסירוב של רוקו בחתונה להצעתו הייתה פגיעה בכבודו. כי רוקו הוא אזרח אומת האש שעזב את האומה לפני 12 שנים, לא היה במקום, ואילו סוזין בהחלט היה. נהיה השליט וקידם את האומה, ופתאום רוקו מתנגד לו? כביכול, הוא במעמד גבוה יותר ממנו, למרות שהוא אזרח אומת האש והוא השליט. למעשה, זאת הייתה הפעם הראשונה שהפרש המעמדות החדש, שסוזין גם ככה לא אהב אותו, קיבל משמעות, התממש. הרי הסיבה היחידה שרוקו בתור אזרח אומת האש יכול להתנגד לשליט האש, היא כי הוא האבטר. ומהרגע הזה, רגשות הקנאה גברו על רגשות החברות. הזלזול של רוקו ביטל את כל רגשות האהבה והחברות, ומה שנשאר לסוזין זה הכעס והקנאה. למרות הרצון להתחבר מחדש, מה שהיה הוא לא מה שיהיה. בתור מבוגרים, היריבות האידיאולוגית הזאת לא רק שמנעה מהם להיות חברים, אלא הפכה אותם לאויבים. ומאז התחילה ההידרדרות המוסרית של סוזין, ושגאון הגדלות שלו עלה שלב. למרות התנגדותו של רוקו, הוא יישם את מטרתו. הוא התחיל לתכנן את הצבא ואת הכיבוש. לעשות דווקא, להדגיש שרוקו סתם התעקש, ולמעשה הוא בתור שליט האש יכול לפעול נגד האבטר. כל מה שעשה מאז היה כדי להוכיח לרוקו. לא הצלחת. אתה מת, אני חי. התנגדת למעשיי, אבל בכל זאת עשיתי אותם. אתה לא מחליט עליי. אחרי החתונה, היה ביניהם עוד מפגש, שדיבה עוד יותר את הקנאה ודרדר את היחסים. הקרב ביניהם בארמון שליט האש. בקרב הזה, סוזין הושפל. הוא הושפל כששוב בא האבטר שהיה אזרח אומת האש, וקרא תיגר על ההחלטות שלו. ואז התחולל הקרב, והוא הושפל כשהוא הפסיד בענק. שליט האש, האיום והחזק, נוצח בקלות, ונתלה בגלימתו על עמוד אדמה, וארמונו נחרב. זוכרים את הקרב ביניהם כשהיו נערים? הם היו כמעט שווים. לבסוף, סוזין ניצח את רוקו. ובהתאמה, גם המעמד של סוזין היה גבוה משל רוקו. ועכשיו זה התהפך לגמרי. פתאום, רוקו נהיה האבטר. הוא עוזב ל-12 שנים, ואז חוזר אבטר במלוא כוחו, ומפריע לתוכניות של סוזין. תוכניות שחשב עליהם הרבה זמן, למען קידום האומה שהוא שולט עליה, האומה שלו. איפה היית 12 שנים? איך אתה בכלל מעז להתנגד לתוכניות שלי? אני עבדתי קשה כדי לשפר את האומה, בזמן שאתה למדת כשפויות. ובהתאמה, רוקו גם בא ומשפיל אותו בקרב בגלל שמימש את התוכניות שלו. עכשיו, הקנאה והכעס על רוקו רק גברו. המטרה שלו להתעלות על רוקו רק התחזקה. הוא רצה להראות לרוקו, אולי אתה אבטר, אבל אני שם אותך בכיס הקטן, אני שליט האש, ואתה לא תצליח לעצור אותי. הקרב ביניהם מוסיף למשוואה גם את הפחד מרוקו, כי בואו, רוקו הראה פה עוצמה שיכולה להפחיד כל אחד כשהיא מופנית נגדו, ולכן, כדי לא לעורר את זעמו, סוזין תכנן בחשאי את התוכניות שלו. כשהרגש התפרץ, סוזין הגיע לעזור לרוקו. אבל כשהופיע לפניו ההזדמנות להיפטר ממנו, הוא בחר בה. ישנה הקבלה קטנה בין הקרב שלהם בתור נערים לבין היריבות שלהם במשך החיים. בהתחלה, הם נלחמו אחד בשני. אבל אז, כוחות הטבע הפילו את רוקו, שורש העץ והרגש. סוזין בא לעזרת רוקו, תופס אותו מליפול ועוזר לו להילחם נגד הרגש. אבל בסוף, הוא נותן לו ליפול עד הסוף. ולמות. אחרי שרוקו מת, המחסום האחרון של סוזין נעלם, והוא המשיך בגלוי לשאוף לכוח עוד יותר.
הוא גנז את ההיסטוריה של אומת האש לפניו, המליך את עצמו כשליט עליון אפילו יותר ממה שהיה קודם, ושאף לכבוש את כל העולם. סוזין הלך והושחת מהכוח שלו, עד שחשב שהוא רשאי למחוק אומה שלמה. הוא ידע שרוקו ייבלל מחדש בתור כשף אוויר, שהאבטר יחזור, והוא הגורם היחיד שחזק יותר מאומת האש. לכן הוא רצה להשמיד את כל נוודי האוויר. אבל בדרך כלשהי, הוא הבין שהאבטר לא נמצא בין המושמדים. צריך יום אחד לענות על השאלה איך הוא הבין שהאבטר עדיין חי. צופי העתיד, אם עשיתי סרטון על זה, יש עכשיו קישור אליו בעידית של המסך. בכל מקרה, הוא המשיך לחפש אותו. הוא ידע שעליו ללכון אותו עכשיו כדי שבעתיד לא יוכל להפריע לו. כלומר, למחיקת נוודי האוויר היו שתי סיבות. הראשונה, כוח. השאיפה לכוח, לשליטה, למימוש הכוח ולהציג אותו בפני העולם. והשנייה, ניסיון נקמה באבטר, הן בללכון אותו והן בלהראות לרוקו, אפילו בשביל ההרגשה של סוזין שהוא חזק ממנו. אבל הוא לא מצא את האבטר. חיפש כל שארית חייו, אך לא מצא. על פי היוצרים, השביט של סוזין בא כשהוא היה בן 82, והוא המשיך לחיות ולשלוט עוד 20 שנה. קצת אחרי השביט, אזולון נולד, וקיבל את השלטון בגיל 20 אחרי שסוזין מת. על אזולון אנחנו לא יודעים כמעט כלום, לא על אישיותו ולא על דעותיו. אנחנו כן יודעים שבין אם הוא היה רשע כמו אביו ובין אם לא, אזולון המשיך את המלחמה. מסופר בפרק 48 שאומת האש התחילה לתקוף את שבט המים הדרומי לפני 60 שנה, זאת אומרת בסביבות שנת 40 למלחמה, שאז אזולון היה שליט האש. סיכום הסרטון. סוזין ורוקו התחילו בתור חברים קרובים מאוד. אבל כשהיו בגיל 16, דרכיהם נפרדו. רוקו הלך ללמוד את הכשפויות ולהיות האבטר של כל העולם, וסוזין נשאר ובשלב מסוים הפך להיות השליט של אומת האש. הקנאה של סוזין ברוקו היא בכך שהוא נהיה האבטר, זה שיהיה יותר בעל השפעה, לעומת סוזין שגם יכל פוטנציאלית להיות האבטר, אבל הוא רק שליט האש. וזה הוסיף לשינוי של סוזין עבר, וגרמנו לפתח מעין שיגעון גדלות ורצון לעשות מעשים שיאדירו אותו ואת אומת האש. סוזין פיתח תוכנית להרחיב את גבולות האומה כדי להשפיע מטובה על שאר העולם. רוקו התנגד, וזה ליבה את קינתו של סוזין. מאז דרכיהם נפרדו, לא רק מבחינת מיקום. וסוזין היה נחוש להוכיח שהוא לא התקפל בפני רוקו. בהשפעת הקינה הזאת במהלך השנים, הוא גם הלך והידרדר מוסרית עד לרמה של רצח אומה. היריבות האידיאולוגית אישית הזאת תמשיך גם אחרי מותו של רוקו ומותו של סוזין לתוך מלחמת 100 השנים, עד אשר תיפגש מחדש בתוך נפשו של צוגו. תודה רבה שתפיתם, מוזמנים לעשות לנו לייק לסרטון ורישום לערוץ, תעקבו אחרינו בפייסבוק, אינסטגרם, טוויטר, עובדה מעניינת. מקור שמו של סוזין הוא ככל הנראה מהמילה סוזן בפרסית, שזה אומר משהו בכיוון של שריפה או דלקה. להתראות, ואהב אתרים אחרים.